אבי אדרין, ראיתם בעיתונות. אנחנו עובדים עם כל התחבורה היבשתית, הימית והאווירית. התפקיד שלי זה, אתה גם מקליט אותי? אסור. מותר לי להגיד לך לא. אני לא יודע כאילו... אני לא בטוח שהיא צודקת, כי זה כנס, זה לא שיחה אישית. כנס מותר. אני משתתף גם. אני לא מבינה מה כאילו החשיבות הגדולה... שיהיה לי את זה. המקום בטלפון תהנה. ויו"ר איגוד התחבורה, אבי אדרי, הוא בעצם הממונה על שלוש החטיבות. החטיבה שאני אחראית עליה היא החטיבה האווירית. החטיבה האווירית כוללת את כל חברות התעופה, מרבית חברות התעופה בישראל, חברות התעופה הזרות, על איטליה, KLM, אייר פרנס, אתיופיה, כמעט כולם, כל המוכרות וכל הגדולות, ובנוסף חברות התעופה הישראליות, הישראליות, ארקיע ישראל ואל על. כמובן שבמסגרת של החטיבה העברית האווירית יש לנו גם חברות שנותנות שירותי תעופה. יש לנו את ממן, יש לנו חברות שרק יכולים לדבר עליהן. ואנחנו יצרנו קשר עם הנהלה כבר מזה זמן רב. דיברנו איתם על נושא של הסכם קיבוצי שיהיה לשתי החברות שבעצם התאחדו תחת השם לאופר. יש עובדי GHI ויש עובדי לאופר. וכיום בעצם שתי הקבוצות האלה נמצאות תחת לאופר. עם ההנהלה יצרנו קשר בנושא של ההסכם הקיבוצי. הגענו להסכמות שיהיה הסכם קיבוצי אחיד לכל העובדים. עם העובדים לא יצרתם קשר בשביל זה? יש לי בקשה, אני לא... בשאלות ותשובות... אנחנו יוצרים קשר עם עובדים בשביל דברים כאלה, לא עם הנהלות. אני לא בקשר איתך ולא עם ה... אתם רוצים להיות פה... שאלתי שאלה, את יכולה... לא מפריע, אבל יש לי בקשה, יש פה עובדים, אני חושבת שהעובדים הם החשובים. ולא האחרים. ויש לנו את ההסכם של GHI, שההסתדרות כמובן חתומה עליו מזה שנים רבות. אנחנו רוצים לעשות הסכם אחד, וכבר עשינו הסכם. הכנסנו הרבה תיקונים לדברים שהיו עד היום. ההסכם פה אפילו נמצא איתי, יש כאן את ההסכם. אני אשמח לראות מה צופן בתוך ההסכם. בוודאי שאתה תשמח, אין לי ספק. והרעיון הוא לעשות מסע ומתן על דברים שהכנו במסגרת ההסכם ועל תיקונים שהכנסנו כדי שזה יהיה up to date ולא מה שהיה ב-GHI שנים רבות שההסכם נחתם. והרעיון הוא לשבת למסע ומתן עם נציגות של עובדים מתוך החברה ועד עובדים ובמשותף להגיע להסכמות לאור הבסיס הזה שכבר קיים ולחתום על הסכם קיבוצי בחברה. זה המסר הכללי. נמצאים כאן איתי עוד שניים, רפי תשבירי, שהוא... אחראי מטעם ההסתדרות, מטעם איגוד עובדי התחבורה בהסתדרות בלוד, במרחב לוד, והוא תכף יציג את עצמו וידבר על חברות שקשורות איתם. ויאקי, שנמצא כאן איתנו, שהוא מהאגף להתאגדות עובדים בהסתדרות. אני מציעה שרפי אולי תספר קצת לגבי התחומים שקשורים איתך. שלום לכולם, כמו שאופרה אמרה, שמי רפי קטשווילי, מחזיק תיק התחבורה בהסתדרות במרחב שפלה, שאני מייצג בטיפול בפרט ולביצוע ההסכם הקיבוצי שחתומים עם רשות שדות התעופה, אלעל, רכבת ישראל, מחוז דרום. רכבת ישראל מחולקת לשני מחוזות, מחוז צפון ומחוז דרום, מטפל במחוז דרום, ועוד חברות. צירפנו עוד מספר חברות, אני עכשיו מנהל מסע ומתן על הסכם קיבוצי לגבי מספר חברות שמועסקים במתחם נתב"ג, בן גוריון, וגם שם הקמנו ועד פעולה, לאחר מכן הלכנו בחירות והקמנו ועדים נבחרים, שהעובדים בחרו את אותם ועדים, ואיתם אנחנו מנהלים מסע ומתנים. אני לרשות כלל העובדים שמועסקים במרחב אצלנו,
ואני אתן לכם עוד מספר דוגמאות שאותם העובדים הוותיקים שמכירים אותם. חברת ה-IPI שהפסידה את המכרז בחניונים, אני טיפלתי בהם, דאגנו להם לזכויות שלהם. היום יש חברת ימית שעובדת שם. סליחה, אני מצטער שאני קוטע אותך. אני צריך לחתום על משהו, כי אני ממש לא נראה לי שאני זוהר מהשיחה הזאת. זה לא לעניין בכלל. אפשר ללכת? אני חושב שהחבר'ה פה עושים עבודה הרבה יותר טובה ממה שקוטעים. תודה רבה שלום. אתה חושב לעשות משהו. ואני פשוט, כל אלה שפונים אליי בטיפול בפרט, בהסתדרות במרחב שפלה, בלוד, מטופל במקצועיות על הצד הטוב ביותר. זה פחות או יותר לגבי התחום. כל העובדים, כמעט בקומפלקס שנקרא נתב"ג, פונים אליי בטיפול בפרט. ואנחנו מטפלים בהם ונותנים להם מענה לכל השאלות. ופתרונות עד כמה שניתן לגבי הבעיות שיש להם בתחום ההסתה. גם רשות שדות התעופה. רשות שדות התעופה, אמרתי. שייכת, למה? אני אסביר לכם מה זה עובד. חוץ מטלפון להתקשר אליו שמישהו יענה לי על איזה שאלה. רגע, תן לי לדבר ועדיף. בכל מקרה, כמות החברות שקיימת כאן, גם באזור הזה של נתב"ג, וגם באזור המרכז של חברות התעופה שקשורות איתנו, בעצם איגוד גדול מאוד, איגוד התחבורה של ההסתדרות, הוא איגוד גדול מאוד שמרכז את כל החברות האלה. והחברות האלה יש גם ביניהם קשר, גם בין רשות זאת התעופה, גם בין החברות התעופה. וברגע שיש כל דבר שאנחנו עושים באיזושהי חברה, אנחנו יכולים להיעזר בחברות האחרות שקיימות בתחום. האיגוד הוא איגוד חזק מאוד. כמות העובדים שנמצאת אצלנו היא קרוב ל-30 אלף עובדים, אם המספר הזה אומר לכם משהו. אלעל לבד זה בסביבות 5,000, בין 5,000 ל-6,000 עובדים. רדוס זאת התרופה בסביבות 4,000 עובדים. לא, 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 אל תעצור אותי, לא, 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 אל תעצור אותי, אל תעצור אותי, אל תעצור אותי. בסוף? יש, אל תעצור אותי. הרעיון הוא, הרעיון דבר, דבר. לא, אבל זה... לא אומר לי כלום, כל המספרים שאתם מבחינים פה. תחו איתנו תכלס, יש פה אתכם, פה אותם. למה לזהו, אובה, מה שאתה חשבתי שאת פה בתוך. זה בשבילנו תחום החור, ועד, שמבד. אתם תגידו שאתם לא מכירים. למה לבחור בכם, ולמה בהם? שזה אני באתי לשמוע. אני קוראים יעקב, אני מאגף להתאגדות עובדים. הגענו כמה חברות מאוד מאוד גדולות בשנה האחרונה. מה שאני אומר, זה מה שאנחנו אומרים כאן בשורה התחתונה. יש טיוטה של הסכם קיבוצי שלוקח את הטיוטה של GHI. למה אתה לא פנו אלינו ולא שמענו? רגע, אנחנו הצגנו עד עכשיו את העובדים של GHI עוד לפני המיזון. עוד לפני ש... אני עובד פה עוד מעט 4 שנים, אני בחיים לא שמעתי. נכון. בסדר, בחיים אף אחד לא פנה, אני לא אמר לי כאילו... נכון, אני נכון. אני נמצא פה פעם ראשונה. זה אני לא מבין. אוקיי, אני מסביר לך בצורה מאוד מאוד פשוטה. השורה התחתונה. כדי שנוכל לקדם את ההסכם הקיבוצי הזה, שנמצא כבר בשלבי הכנה, ושכבר הוא עברה טיוטה ראשונה להנהלה של אופר GHI. הוא עברה טיוטה ראשונה להנהלה של אופר לאופר GHI. אנחנו צריכים את המנדט שלכם, של העובדים. בוא נקרא את סעיפיו של אותו הסכם. אז בוא נשאר לך שוב פעם, נשאר לך שוב פעם. יש פה לכם פרס. אני מעניין אותי תכלס, אתם תגידו לי מה אתם מציעים בתור עובד, הם יגידו לי, אני אסתכל עוד שאני עושה. אנחנו מציעים לך בתור עובד דבר אחד. כן. לבחור ועד עובדים, שוועד פעולה או ועד עובדים מתוך העובדים, שיצטרף להסכם. כדי לשפר אותו אם יש בו חוסר. אז בוא נעצור פה, שנייה, אני איתך, אבל בוא נעצור פה ובוא נראה את אותו הסכם. כי אם נמשיך לדבר בלי לראות את אותם סעיפים של הסכם, אנחנו לא יודעים על מה נדבר. אני חייב להעיר, סליחה, עם כל הכבוד. הסכם קיבוצי אותי אותה, אני יכול, יש לנו מיליוני טיוטות כאלה, ולבוא עם טיוטה ולנפנף. אני גם, אתה מבין, אני יכול למצוא את ההסכם של GHI גם באתר ולהוציא אותו. אין לי שום בעיה עם זה. אתם לא מכירים את התנאים פה, אתם לא מכירים את הבעיות פה. אז אתם לא יכולים לנסח הסכם בלי ששמעתם בכלל מה עובדים רוצים. אני דווקא חושב שהוא מדבר לעניין. אבל זה קצת הטעיה מה שאת עושה. כל הכבוד. אז אני אסביר לך שעובדים מתחילים. אני גם יכול לבוא עם הסכם ולהגיד יש לי הסכם. ידידי, איך קוראים לך? אודי. אז אני אומר לך, אנחנו רוצים שהעובדים יקבעו מי הצוות, מי הצוות. מי? לא? זאת המטרה.
אני המטרה זה לשבת יחד איתנו. שיהיה במסע ומתן. אנחנו, אם אתם רוצים אותנו כקהל, הם רוצים אותנו כקהל, תסבירו לנו מה אתם נותנים. ההבדל היחידי זה שאנחנו רגל אחד בתוך הדלת. חבר'ה, אנחנו לא יודעים על איזה הסכם מדובר. אתה בא מהנהלה, אתה בא מהנהלה. אני נותן לך... איזה הסכם עובדים שם, הנהלה כבר. חבר'ה, אני רוצה לשאול משהו. חבר'ה, אבל אנחנו לא GHI, אבל אנחנו לא GHI. כל הכבוד. אני רוצה לך...